בהתחלה הקשר הוא היה לאב בומב, יוצא מן הכלל. Kate Conlin used to be the girlfriend of Tinder swindler Simon Levayev. When the Netflix film came out, she defended him. She now says she was in an abusive relationship with him. והוא אמר לי, את היחידה שיכולה לעזור לי, את לצידי, את אישה, את תביא לי לגיטימציה. She says the relationship was intense from the start. הבעיות התחילו כמובן כשמתחילים הריבים הראשונים. תקבלי מלחמה. כן, למה? מה תעשה לי? מה אתה יכול? מה אתה יכול? אני אראה לך מה אני מסוגל. מה אתה יכול כבר? מה אתה יכול? אף גבר לא יצא, תראי, השרמוד היה שרליל, היה מסריחה. לא יודע, נגעתי בך בכלל. אל תלבשי לגינסים, אל תלבשי חצאיות קצרות, אל תלבשי גופיות. היה אומר לי, את לא צריכה להתאפר. היה אוסר עליי לעשות דברים שהם יומיומיים. Coercive control is something that happens on a daily basis. It's very mundane, it's very small, it flies under the radar. A lot of these men have never been physically violent to their partners before, but they have been intensely controlling, intensely critical, belittling, made threats. כרגע אני תקוע, מבינה? תקוע, קייט, מבינה? במוח הדפוק שלך, המוח של הציפור שלך, אוקיי? זה הכל. אז לא יכול כרגע לצאת מהארץ, לא יכול כרגע מזה, אין לי כסף. היה לילה אחד שאמרתי, זהו, אני עוזבת, אני לא יכולה, התחלתי לאסוף את הדברים שלי. That evening, Kate says their argument turned physical, and Simon pushed her, and she cut her foot on a step with a rough edge. פתחתי את כל הרגל מאחורה, היה לי נזילת דם מאוד קשה. אני כבר זהו, אני כבר הייתי מתה, אני כבר הייתי... וואו, אני כבר הייתי... נראה לי כבר על סף התאבדות. Kate went to hospital and filed a complaint with the police. We put Kate's allegations to Simon and he sent us 20 emails. They include a video which shows Kate grabbing him. Simon Levayev says he has never physically harmed any woman. After a year with no offers of work, Kate has now resumed her modeling career. כשאת נמצאת בסיטואציה כזאת, את לא יכולה לצאת מהדבר הזה. אז לפעמים אם אולי תשמע אותי או תראה מה אני חוויתי ותראה איך אני קמתי ושאני היום יותר חזקה ויפה ממה שהייתי עוד לפניו ואיתו, היא תבין שגם היא מסוגלת.